טל, תגיד שלום למצלמה. שלום, שלום. אנחנו עפים. יאללה לבריאות. תיישר את הטריגרים. מה, לא מסתדר טריגר? תיישר את הטריגרים. את השני גם? השני לא מתיישר לך. טוב, זהו, עכשיו אנחנו יכולים לעוף. בסדר? אתה תקוע? לא. אתה מבזבז לנו זמן מסך, אדוני. אתה מוכן לזוז? יאללה. תעקוף אותו איך שבא לך, העיקר שתעקוף אותו. קח ימינה, בחיית דינק, אל תעוף לי. ימינה, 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 תעף לי, טל, טל, ימינה! טל! סיבוב ימינה, סיבוב ימינה! סיבוב שמאלה, תעצור לי אבל עכשיו. תעצור, תעצור. עלינו על הקטע? מה זה? אתה עפת עכשיו יותר מהר ממה שציפיתי. האמת כן, כשאני רץ זה רץ, זה נוח. טוב.